אוקיי, הנושא שלנו, התנדבות במחלקה סופנית. תרשום, אחר כך תכתוב, תדפיס. מחלקה סופנית, זו מלחמה קשה. זה קרב מאסף. קרב מאסף, הכוונה שהכוחות שלנו יוצחו בקרב, ובכל זאת אנחנו ממשיכים ללחם כדי למזער את הנזק כמה שאפשר. דמות הביניים היה באירופה, בצרפת, שירת רולן. זה המפקד הצבאי רולן, והיחידה שלו נפלה במלכודת של הערבים המכונים הסרזינים, כי חבריו בגדו בו, כי הם רצו להיות מפקדים, אז סידרו לו מלכודת, והוא נפל ולחם עד הטיפת דם האחרונה, תקע בקרן כדי לקרוא לעזרה, אבל הם לא באו, כי בגדו בו. אבל זה נכתבה שירת רולן על המסירות והנחישות במלחמה, וזאת שירת רולן שימשה מקור להשראה של אומץ צבאי מאוד שני, אף על פי שבסוף נהרגו כולם. למה לא לעשות אומץ צבאי ניצחון? ניצחון זה לא חוכמה. מי לא רוצה להיות מנצח? אלא אף על פי שבסוף הובסו, לא מצטער. זה הגבורה. וגם כתבתי סיפור בספר שנקרא אני לא שווה, זה הסיפור האחרון על כבש שנלחם, בסוף הוא לא מנצח, בסוף תובע, אבל הוא לא מתחרט. בכוח רב תפס אותי הבוץ התובעני וכיסה אותי עד הבטן. ניסיתי להיאבק, אבל בקושי הצלחתי להזיז את עבריי הלכודיים. לא הצלחתי להתגבר על המשיכה החזקה של החום. כל מאמץ רק השקיע אותי יותר. בכל זאת ניסיתי להשתחרר בתנועות עדינות, אך לשם. החול המשיך לחסות אותי לאט לאט ולהקשבת. הרגשתי שאני נמשך כלפי מטה, ורגליי האחוריות החלו אף הן להחליק לתוך הבוץ הירקה. התחילה עד הברך ואחר כך כל הרגליים. הבנתי בחרדה שלא אוכל להימלט. קראתי לעזרה בכל כוחי לאימי ולחבריי, אבל הם לא יכלו לשמור אותי. אחרי שפעיתי זמן רב, חדלתי. השלמתי, אבל נאנחתי בכל הדין. זה סופי. לא אגיע לשם. לא אגיע ליער, לאחו ולגבעות. כמו כל אלה שרצו לברוח, גם אני נחשבתי. עד שהכל נגמר, אני מרגיש דווקא גאווה מכישרון זה. הוא עדיף על פחדנותם של כל אלה שנשארו על יד הוריהם וחיכו למוות, למוות ודאי, במקום להילחם נגדו כמם. החול התובעני הגיע כבר לצווארי. נותרו לי דקות ספורות לחיות. כמה דקות כדי לומר שלום לכוכבים, לפנס הגדול של הרועה שהופיע עתה מרחוק על ראש הגבעה, לגבעות שלא איתם יותר מזמן המתוק, לדשא הירוק שעליו אהבתי כל כך ארוץ. חשבתי על אימי ועל ילדותי ונעוריי, שכבר נראו לי רחוקים בעולם. כבר לא חשתי שום פחד, אלא רק קור שהתפשט בכל עבריי, ומשקל כבד שרבץ על כל גופי.
עוד כמה דקות יישאר ראשי למעלה, עד שהגלים הראשונים של הגאות יחסוני כליל וימחקו כל סימן ממנו. בכותרת, איני מתחר. אנשים כעסו למה כתבת סיפור כזה. מה זה למה כתבתי סיפור כזה? מה, אפשר לכתוב רק סיפורים שהכל מצליח? אחר כך זה לא מצליח, אז אנשים נשברים במונותם. לא תמיד מצליח. אבל זה לא סיבה להניח את הנשק. ולא לראה. המצוות בין אדם לחברו הם לא תרופת כסף. אתה לא יכול תמיד לפתור את הבעיה, אבל אתה יכול להקל. וגם זה מצווה גדולה מאוד. העולם שלנו, כידוע לכם, הוא לא עולם פשוט. הוא עולם קשה. לא אמרתי שהכל קשה, לא אמרתי שהרוב קשה, רמב"ם מורה נבוכים, ג' י"ב, הרוב טוב, הרוב נחמד, אבל אנחנו יודעים שהעולם הוא לא עולם קשה. והרבה אנשים מאוד קשה להם. אבל אנחנו משתדלים להקל עליהם. וגם זה דבר גדול. וזה שהוא עני, ואתה נותן לו צדקה, הוא עדיין עני. וזה שהוא חולה, ואתה מרפא אותו, הוא עדיין חולה. וכן הלאה. העולם הוא עולם קשה. ואנחנו משתדלים לעזור. ספר פנקסי הראייה. פנקס פנקסי הראייה חלק ראשון. עמוד קכ"ה. כלל המצוות שבין אדם לחברו הוא להקל את עול החיים. עול החיים הוא קשה. מאחר שכבר הוא נמצא. יש עול בחיים. עול כלכלה, עול מחלות, כל מיני עול. הוא נמצא. זה עובדה. ועל ידי מצוות בין אדם לחברו. פה אנחנו מדברים על מצוות ביקור חולים. אבל הוא עדין כל מצוות. להכיר. עם כל זה, אינו יוצא מן הכלל, מי לא יוצא מן הכלל? עול החיים. אתה מקל על עול החיים. אתה לא מבטל. אבל עם כל זה, אינו יוצא מן הכלל של נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנה. מה עדיף? להיות נברא או לא נברא? עדיף לא להיות נברא. כי הנשמה למעלה אין בעיות, אין מחלות, אין גוף, אז אין מחלות. אז היה עדיף להישאר שם, שם יותר נוח, פה פחות נוח. אז למה השם שלח אותי פה? זה עבודת האדם עם הגוף, בעולם הזה, אבל בהחלט, לא נוח פה, שם למעלה נוח. עדיין, גם אחרי כל המצוות בין אדם לחברו, עדיין לא נוח. אבל זה לא קשור. כמה שאתה יכול, תעזור. כבר כך אומר, אותה תסכם. על כן, בין אדם לחברו יוכר ברחמים. עולם, בין אדם לשם, עולם אחר, רחמים. מה זה רחמים? תרחם עליו, תעזור. רחמים זה באמצע. עדיין הוא סובל וכואב, אבל על ידי הרחמים אני מכיר לך. וכן בהמשך במהות קוף למד,
כיוון שענייני בן אדם וחברו הם רק להקל את המחלה. אם כן, הם מכל מקום בכלל עולם שאינו תיקון גמור, כי אם טוב. כבר איזה ידע טוב עבור. לעתיד לבוא יהיה עולם התיקון. מה יום ההוא, יהיה השם אחד ושמו אחד, והכל יהיה נפלא. אבל בינתיים, זה עולם הטוב. כל המצוות בן אדם וחברו, לא מצליחים להציל את העולם מן הטוב, רק להקל את עול החיים. זה טוב. שהרי נוח לו שלא נברא יותר משל. לכן, על ידי מצוות אדם לחברו, כל המצוות, צדקה, ביקור חולים, ותלכו מבילים, ו... טיפול בילד, אתה לא מחסל את הטוב, אתה מקל על הטוב. נו, אז אני לא עושה הרבה. שתי תשובה. א', גם להקל, זה הרבה מאוד. ב', אתה עושה רצון השם. אותה פסקה, בעמוד קופנית. אמנם... בן אדם לחברו אינו בא לכלל ספירת התיקון. אתה עוד לא מתקן את העולם, כי מצד ההטבה החומרית שבהם. אתה מתי, מבחינה חומרית. שלא יראה ולא יצמא ולא יעני ולא יכול. אבל מצד העשייה של רצון קונו, אתה עושה רצון השם. הרי הם... מי הם? המצוות בן אדם לחברו? במעלות בן אדם למקום ממש הוא מגיע מעל השמיים ועולם התיקון ממש. אתה עושה רצון השם. אתה עושה שני צדדים בביקור חולים. צד אחד אתה עוזר לבן אדם. צד שני אתה עושה רצון השם. מצד עוזר לבן אדם, עוזר קצת, עוזר הרבה. במקרה שלנו, לא מצליח כל כך למנוע, אלא מכן. אבל מצד שאתה עושה רצון השם, זה 100% עשית רצון השם. 1,000,000%. כי מה, מה אתה יכול לעשות? אתה עושה עם יתר גבוה. אבל עדיין, זה עולם קשה. אתה יכול לומר, למה אני ללכת שם? הרי ממילא זה לא יועיל. שתשובה, זה מקל הרבה. ואת, זה מכן 50%, 20%, 30%, לא יודע. המסעד, עשיית רצון השם, זה 100%. עכשיו, מסעד עשיית רצון השם, צריך לדעת משהו. שאדם עלול לומר, מי ידני הדל וחבל? מה אני כבר שווה? אני לא רב ראשי, אני לא ראש ממשלה, אני סתם, איזה פירור. אני לא אדם חשוב. אני אדם חסר חשיבות. רוב האנשים חסר חשיבות. 99, פסיק חשוב. אני חסר חשיבות. זה מדכא. לדעת שלי חסר חשיבות. לא. זה לא נכון שאתה חסר חשיבות. אולי אתה חסר חשיבות פה. כי אתה לא רב ראשי ולא מנכ"ל ולא גנרל. אבל כל מעשה טוב שאתה עושה פועל בעולמות העליונים של הקדוש ברוך ומביא ברכה לעולם כולו בנתיבים רזיים לא יודעים
זה הפרק הראשון של השער הראשון של ספר נפש החיים של רבי חיים בלושן. אז יאמר אדם, אני הדל וחדל, לא חן. אתה בצלם אלוקים, דומה לאלוהים. מה אלוהים היא בעל כל, בעל כוחות אדירים? אתה בעל כוחות אדירים. אתה פועל בעולמו הפנים. ספר. תומר דבורה. הולך על משנה שכירה. של רבי משה קורדובר. מבקר חולים. הוא לרפא אותה. אם אתה רופא, אתה מרפא. אבל גם אם אתה לא רופא, אתה מרפא. אתה לוקח אחד משישי מהמחל. לא, לא. הרגשה טובה. הרגשה טובה. זה מרפא. זה מדעי. לבקר חולים ולרפות. פרק 50, מידה שלישית. כך ידוע שהשכינה היא חולה. השכינה חולה. לפעמים הוא אומר שכינה בגלות. עכשיו הוא אומר שכינה חולה. היא לא שוכנת. היא שוכנת חלש. למה היא שוכנת חלש? כי היא לא יכולה לשכון לא באתר חסיר ולא באתר פגים. שם היא לא יכולה לשכון. היא חולה. שיר השיר. חולת אהבה. אני חולה מחיסרון מחסור של אהבה. לא אוהבים אותי. למה? כי בן האדם חוטא. לכן השכינה, אומרים חז"ל, כי ציפור נודדת מנקינה. כן, כן, זה פה, יש חילה. מגרשים אותי. איך מגרשים? דידי שחוטאים. לא עושים מצוות, עושים עבירות. השכינה אלה איפה להיות. אז היא. כי ציפור חודרת, נודדת מן קינה. יש חילה. אז השכינה היא חולה, היא נותנת אלף עולים. והיא חולה, חולת אהבה אני בשיר השם. היא חולה, ממה? איזה מחר? שלא אוהבים אותה. ממרומים. כי אין לה ממה להתפרנס. כי אנחנו עושים עבירות. אז מה אתה מציע לעשות לה? אני מציע, סמכו לי באשישות, רפדו לי בתפוחים. אתה נותן לה אשישה, ואתה נותן לה תפוח. מה זה? מה זה אשישה ותפוח? מה זה סיפורים? אתה נותן לה את זה, כאילו שכינה היא מתחזקת ומקבלת אהבה ממרומים. איך אתה עושה את זה? על ידי ביקור חולים. על ידי שאתה מבקר את החולים פה, אתה גם מבקר את החולים שם. אתה מבקר
מבקר את השכינה. אתה מחזק אותה. על ידי מה? על ידי השישות. השישה. איך? שלוש. אתה מבקר חולה פה, אתה מבקר חולה שם. את השכינה. איך מבקרים את השכינה? איך נותנים כוח לשכינה? איך נותנים לשכינה השישות ורפדוני בתפוחים? על ידי מצווה. מעשים טובים. ובמיוחד על ידי ביקור חולי. כשאתה מבקר את החולה פה, אתה מבקר את החולה שם. השכינה החולה. כשאתה חיוך על החולה פה, אתה מבקר שם. אתה מקשיב את הסיפורים שלי. איך אמרו? אתה עושה צעד קטן פה? צעד גדול לאנושות. מי אמר? האדם הראשון על הירח. צעד קטן פה. צעד גדול לאנושות. אתה עוזר לחולה הזה, אבל במקביל שזה מרפא אותו ומחזיק אותו. זה עושה פעולה דומה בעולמות העירים. ויש לזה השפעה אדירה על כל העולמים, על כל הבריאים, על כל החולים. מי? יש לו השפעה? כל אדם. גם אדם כתוב. כמובן, לא להיות טיפש ולומר לחולה, תראה. באתי לבקר אותך כי זה מצווה. כן? אתה יכול ללכת לדבר. מה, לא באת לבקר אותי כי אתה אוהב אותי? לא, אני מסודר. אבל זה מצווה. או שאני לא אוהב אותך, לא מסודר. לא אכפת לי. אבל אכפת לי ממצוות. כן? אתה יכול ללכת. תחפש לך מצוות. זה לא אמיתי. ראיתי שבאמת לא אוהבים אותו, לא דואגים. אז תדע לך שזה גם פועל בעניינים. אז אתה עושה שני דברים. אתה לוחם קרב מאסף. עוד קצת חיים יהיה, עוד קצת שמחה. חיים יש נס, הוא מתחפה, אבל נגיד שלא. עוד קצת שמחה. שמשון, שלחם קרב מעשה, ומשל איתן. כי כל צהל, אף אחד לא יהיה. כל צהל, אדם אחד. עד כאן חלק ראשון יש שאלה שמשון משרת דג נאסף לכל המחנה קרב נאסף ובסוף הוא נפל בקרב הנאסף והיה שבוי
והיה, ועברו אותו, והתחילו אותו ברחיים. איזה חיבוש. ונחל, הביאו אותו, והיה יום קיץ, וכל הם הסתכלו עליו, רק על הגן היו 3,000 אנשים. לא רק על הגן. רק על החלק של הגג שאפשר להסתכל למטה. אז אתם מבינים כמה היו שם. היו שם כל סמית פשטים, כל העשירים, כל הגיבורים, כל החשובים, אירוע. הוא דחף את העמודים ושר. זוכי נינה, זוכי נינה. ולקח, זה השיר. חזקי ידינה, ולחב, לאץ' הרג, בשנייה אחת, יותר ממה שהוא הרג כל חייו. וחיסל כל המנהיגות של פלישתים, ותשקוט הארץ 20 שנה. 20 שנה. היה להם שם. כי היה להם פחד מוות ושמשון שמת. אבל הוא מת. מת, מת, אבל מה שבטוח. 20 שנה שמת. יוצא שהנבואה הוא יחל להורשיע את ישראל. התקיימה רק ביום שהוא נפל. הוא לחם כל חייו, קרב מאסף. כי כל צה"ל זה אדם אחד, זה לא הרבה. כל האחרים היו מיואשים. ומי שנתן, נאסף לכל המחנות. קרב מאסף. אלא זה רגילים בארץ. היא לא לקרב מעצים. אלא לפרוץ קדימה, לקסע. עדיף. אבל לא לקרב מעצים. מלחמת יום הכיפורים החלה מקרב מעצים. קרבות בלימה. ולחמנו, ונסענו, וחתם, ונסענו. ובזכות קרבות הבלימה, הרג אמרו קרבות אמרו את ניסיון. וכן, יום הכיפורים, קרבות בלימה, קרב מאסף, בסיס. לניצחונות האלה. בכל בתי ספר במלחמה בעולם, לומדים מלחמת יום הכיפורים. איך האויב נכנס לפני? לא נעים. נלכד מגשרי כבר שעומדת יעקב. מאוד לא נעים. נגמרה לנו כל התחמושת. חימשנו 13 פצצות עם ראש חץ גרעין. הרוסים קרבו אל החוף שלנו, ספינה ומלחמה.
foyer, non? Même un des mazan à Khan. Ah, vous savez qui vous. Américains, ils aimeront la haine. Stop. Il y a Bittinaïm, Kravot Bima, Massov Kravot Ritsa, Inam Shirim, Aïnou Miki Magiim, les Damesek ou les Kayim. Mais ils aussi nous chamlent, des Maïs Chamlot. Mais qui m'échina? C'est un choc. אם כן, לפעמים הגבורה דווקא, ובקרבות דמי. מי שחוזר משם, ממש לא נעים. האדם שביקרת אותו, נעים. ואתה שביקרת אותו, לא נעים. אתה חוזר כזה, שבור בעצמו, אבל הוא שמח. זה מצווה. לא מליבה. לא מליבה מצד ש... אתה רואה מחזות קשה. אבל מליבה, אתה רואה מצווה. כי אתה שמח שעשית את הדבר הזה. זה דבר. יום אחד האחדים יוכלו מבינים. הבן עלה, בכה שעה רצית. מה עם בכה? לא אמרתי מילה. הוא גם לא היה, אשתו נרצחה. הייתי בכלל. בחר, בחר. טוב, בשעה קם פה. אמר קודם, אחרי עוד פעם. אמר לי, תודה רבה. שהקשבת לי בו. זה יקל על הים. ואני לא יכול להחזיר לי את זה. תקשבת. כבוד בי. זה גם חסד. מי שעושה חסד אחר, הוא רוצה, הוא יעודד, יוצא מעודד. אני לא יודע בסוף. אם הוא עושה טובה לשני, בשביל השני, בשביל עצמו. מה זה רע להרגיש? לא, טוב מאוד. אבל אני באמת לא יודע אם עשיתי את זה בשבילו או בשבילו. להרגיש לי. אבל אם זה חולה סוכרים, זה בטוח שאני עושה את זה בשבילו, לא בשבילו. אני ממש לא אומר, ממש לא מרגיש. איזה קורת רוח, איזה... ממש בטוח שזה נשמע. לעשות הכל נשמע, זה מדרגה גבוהה מסירת ישר. שער הטהרה. אני לא אומר בדרגה לעשות נשמע. אבל לפעמים כן. לא כל החיים. זה? זה בטוח שזה נשמע. זה לא בשביל. נותן, תסתכל עלי, עושים לי שבר כבר במנגינות. אני לא יודע אם נתת בשביל עלי או בשביל מנגינות. אבל פה, בטוח שזה נשמע. לעשות כל מה שאנחנו עושים, כל הכי נשמע. זה מדרגה גבוהה. אבל, לפעמים זה עושה. לא יודעת לשמוע. גם אדם פשוט. עושה לשמה לחולים האל, ועושה לשמה לשכינה, שהיא חולה, שהשכינה היא חולת אהבה, שנאמר כי חולת אהבה אני. ברפואת האב, ידענו. סמכו לי רשישות, רבדו לי לתפוחים. שני דברים, גם אחרי פה, גם אחרי בעולמות האלה.
אדם חוזר ורואה כל הזמן אנשים איתי. בזכותו הם מתו במרגשת אותי. זה מוות לגמרי. אדם אחרי ביקור כזה או ביקורים כאלה נעשה עצוב, זה בסדר או שהוא צריך להיות? ודאי זה בסדר שהוא עצוב. הוא נורמלי שהוא עצוב. אם הוא לא עצוב אז הוא נורמלי. הלכתי עם אחד, הוא חולה לגמרי, הוא ימות עוד מעט, לא. הוא עצוב. אבל הוא גם שמח. למה הוא שמח? אני שמח שעשיתי מה שאמרתי. זה הסיפוק. בוודאי שהוא עצמי. אז יש בנות שירות לאומי, הן לא מצליחות לצאת מדי עצמי. כי הן עצובות, מתרסקות, שוב, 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 שוב. לדעתי, קצת, תהיים, מספיקים להשתקם. בוודאי אני עצמי. אבל אני שמח שעשיתי דבר טוב. שמחה של מצווה. יש מצווה שהיא מלבד שמחה של מצווה. בעצמה זה מצווה שמחה, רוקדים, שרים בתפילה, לומדים משהו מעניין. זה שתי שמחות במצווה. שמחה שעשיתי מצווה ושמחה. שהמצווה היא בעצמה מצווה נחמדה. עולים לרגל, הבוקדים, יחזים את המגדל, מקרים בבת פסע, מצווה, מצווה כיפית. אז יש שתי שמחות למצווה. עשיתי רצון השם. באמת, המצווה נחמדה. פה המצווה היא לא נחמדה, ממש לא. אני שמח שעשיתי בצום השם, שמח שעשיתי תיקונים מאוד גדולים, וזה הכל שמח שעשיתי טובה לבן אדם. עמוד 122. תלמידות אמרה המורה חנה, מחר אנחנו הולכות לשמח ילדות בבית חולים לחולים סופניים. מה זה שאלנו? ילדות חולות מאוד שסופן קרוב ואין להן תקווה לחיות, אמרה המורה. והשמיעה הנחה כבדה. אבל תמיד יש תקווה, תמיד יש אמונה בשם אמרתי. המורה נבוכה לרגע והסבירה נכון. יכול להיות נס, ושוב נהם. תלמידות, אביו מחר מן הבית נערות וצבעים עבור הילדות. לקחתי את הצבעים היפים ביותר שלי, צבעי מים,
וגם דפים לבנים גדולים, אך כאשר הגענו למחלקה חשבו עיניים. מראה מחריד נגלה לנגד עיניים. וכמעט התעלפתי. המורה חנה הציגה לילדה קטנה שגופה מעוות ובניה מעוותות. יעל זו ציפי. אמרה המורה, שלום ציפי אמרתי. היא ענתה לי בחיוך עצוב, שלום יעל. בא לי לברוח. אבל התגברתי, ובמקום זאת חיבקתי אותה. ניגשנו למחר. ציירתי במרץ בית יפה עם גג גדול, שמיים תבולים, ילדות עליזות על הדשא הירוק, ואז הסתכלתי על ציורה של ציפי. השמש האפורה, ילדה בצבע צהוב, עם לב גדול שחור. נבהלתי. למה ציירת הכל כל כך כהה, כל כך קודר, שאלתי? כי ליבי קודר, אני חולה מאוד. מחלתי לא תעבור אף פעם משנה. ציפי הסתכלה לי תוך עיניי. אל תספרי לי סתם סיפורים כמו ילדות אחרות שבאות לבקר ואומרות שהכל יסתדר. אינני מאמינה לכם. אין שום דבר שמישהו יכול לעשות עליו. נעלמתי דום. שתינו שתקתי, בסוף אמרתי לה, אני מצטערת. אני מבינה למה את כל כך עצובה. אבל זה לא נכון שאי אפשר לעשות שום דבר עבורך. נכון, אינני יכולה לרפא אותך. אבל אני יכולה לחבק אותך חזק חזק, כמו שעושה לי אימא שלי, שאני עצובה, וזה עוזר לי. את רוצה לראות? ציפי התקרבלה בתוכי ואני חיבקתי אותה בכל כוחי. וחשתי שליבי פועל בחוזקה מאהבה כלפי ילדה מתוקה זו. כך ישבנו זמן רב, אחר כך המשכנו לצייר. את ידעת יעל, אמרה ציפי, זה עושה לי טוב. אבל אני עדיין חולה מאוד. ושום דבר לא יוכל לשנות זאת. גם אני הרגשתי עצובה. שוב חיבקתי אותה ודיברנו לי הרבה. ואני כבר לא זוכרת על מה. אחר כך באה המורה חנה וביקשה ממני ללכת לילדות אחרות. בסוף היום כשהלכתי הביתה הרגשתי שמישהי מושכת לי בחצאית. הסתובבתי וראיתי את ציפי הקטנה עם חיוך על פניה. רציתי לומר לך משהו יעל. הלב שלי בציור כבר לא שחור. החיבוק שלך עזר. את רוצה מתנה? היא הושיטה לי ציור. ילדה מחייכת עם לב ברות. כשהלכתי הביתה הרגשתי שגם הלב שלי שינה צבע. אני רואה במטה הציור הזה, הלב השחור. זהו. עמוד 122. שכחתי, הזכרתי בנס. כותרת ילדה מסכנה. זה הכותרת, אני לא נסכם. נעשה ציור אחר, עם לב ברור. אני רואים שיש לה כובע כזה, טיפול סרטן. ישירת שיער. רשע, ברוכה, ישירות. טוב, תזכו ונצאו.